לטעות על הראשונות. חבל שיצאנו מצרים, זכרנו את הדגה, והמבלתי אין כברים במצרים, הוצאת אותנו להרוג פה, אדם מתלונן, מאבד את הכל. כל אדם בעולם הזה, שאתה מתלונן שמה, איבדת את החיים שלך, בעולם לא רואה אותך כבר. אדם נכנס לבית הכנסת, אוף, למה חם פה? כבר הגבאים שונאים אותו. כמה זמן את רשע? גם הרב שונא אותו. אדם שמתלונן, בן אדם קושי, שפתיים ככה, היה עבורה, והוא כל היום מפרגן, משבח, אתה תאהב אותו. הרב, תביא אחד, זקן, כרס וכיפה גדולה, כל היום מתלונן, אתה לא יכול להסתכל עליו. בן אדם שמתלונן, הלך לו החן. חן, חן שיש על בן אדם, זה הכל. חן זה הכל. לכן יעקב דאג כל הזמן מה לברך את בניו בחן, חן, חן. כי חן נותן עין טובה עליך. בן פורת, אמרנו פורת זה חן, בן חן יוסף, בן חן שעולה על העין, שיש חן יש הכל. איך שיוסף ראה את בנימין, אמר לו, השם יוכנך בני. חן, תן לך חן, אתה מוגן. אדם מתלונן, איבדת את החן. מה זה חן? הכל. הכל הלך לך לפח. לא להתלונן, לא להתלונן. יש הבדל גדול מאוד בין לבקש ללהתלונן. אמא, למה את לא נותנת לי לקנות אופניים? מה, למה לא קונים לי אופניים? יש אדם מבקש או שואל, ויש אדם מתלונן. ילד שלא גידלו אותו ולא הסבירו לו מגיל קטן, הוא גודל ומבקש בהתלוננות, אז הוא מאבד את החן. ואף אחד לא אמר לו את הסוד הזה. נשמע, טוב מאוד שאתה מבקש, אבל אל תתלונן. מה ההבדל ביני, מה ההבדל ביני לבקש להתלונן? למשל, תבקש אופניים, אבא תקנה לי אופניים, יפה, תתלונן. למה לא קונים לי אופניים? זה אותו דבר. זה התלוננת, זה ביקשת. אף פעם אל תבקש בצורת התלונן. תיזהר מאוד, תיזהר. איך שהתלוננת כבר אין חשק לתת לך, בא לתת לך סתירה, להעיף אותך מהבית, ומה ביקשת בסך הכל? אופניים, ותראה לא סובלים אותך. ואם היית מבקש, היית מקבל חן, כי לבקש זה נכנע, להתלונן זה רוצה לשלוט. למה לא קונים לי? אז אתה קובע. אני קובע פה, אז למה לא קונים לי? אמא, אפשר אופניים? את השולטת. את יכולה לקנות לי אופניים? בקשה זה לתת שליטה, להתלונן זה לבקש שליטה. כן? לכן, אדם שמרגיש שרוצים לשלוט עליו, שונא אותך. אדם שמרגיש שאתה רוצה להשליט אותו עלי, אותך עליו, אוהב אותך. כן? תמיד תן לבן אדם עומד מולך הרגשה שהוא גדול ממך. שאתה רוצה מה? אתה נכנע לו. יהיה לך חן. זה החן הגדול, זה הענבה. ולענבים ייתן חן. אדם שהוא ענב יש לו חן. מה זה ענב? ממליך את חברו עליך. נותן לך להרגיש גדול. כן? נותן לך להרגיש גדול. הלכתי לקנות רהיטים, להזמין רהיטים לילד, עוד לא מצאנו לו דירה שיחיה, עוד מעט מתחתנו. אז הלכנו לרהיטים, חבר שיהיה בריא. אז הלכתי איתו, זה במשמר השבעה שם ליד יזור. יש לו שם מחסן, נכנסנו גם להתפלל. התפללנו, יצאנו, אז הקלה והחתן חיכו לנו במחסן, נכנסנו וזה. אז הוא אומר לה, מזל טוב, מזל טוב, זכית. אומר לה, את יודעת למה אני אוהב את חמיך, הרב משיח? אומרת לו, למה? אז הוא אומר, את רואה, הלכתי איתו למשל להתפלל. הוא יושב, אף אחד לא יודע, הוא נותן לך להרגיש שמה? את בגובה העיניים שלו, אותו דבר. לא מרגיש יותר, אז אמרתי לו, יעקב, כי אני באמת קטן, מה קשור עכשיו? אם הייתי גדול, היית יכול להגיד את זה, אבל שאתה קטן. אמר לה, לא, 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 הוא סתם מדבר, גם אני מכיר את הרב שלו, הרב אמר אותו דבר. זה הרבנים שלחו לנו, אמר, הרבנים שלחו לנו, לא נותנים לך להרגיש בשמיים. אמרתי, טוב, תודה לשם, זוכרים מה למדנו, מה ההבדל בין שמחה לגאווה? כן. זוכרים? כן. מותר לך לשמוח שיש בך דבר טוב. כן, יש הבדל דק בין שמחה לגאווה. אתה יכול לשמוח, ברוך השם, טוב שמה, אתה זוכה וכו', אבל אתה צריך לדעת כל הזמן, כל הזמן, לתת לאנשים להרגיש, אתה גדול. כמו שהרב אמר... היום הזכרה של אבא, אז אחי הגדול היה, אצלי בבית כנס עושים את זה. עכשיו אתה הרב בית כנסת, אחיך לידך, אחיך הגדול, אח שלי הקטן הוא גם תלמיד חכם גדול. אז עכשיו אתה יושב איתם, כולה, איך תסתדר, מה עושים? יוסף נפטר לפני כל האחים, למה? התנהג במלכות. אז מה אני אעשה? המלכות מקברת את בעליה.
אז תתנהג עם האחים שלך יותר במה, אל תראה עם המלכות שהם פה לידך. תן להם הרגשה שאתה כמוהם. אותו דבר. וזה ייתן לך חן. הם לא יסתכלו עליך עם עין רע. אחד היום בבית כנסת שאל, כבוד הרב, אם רב נמצא בבית כנסת ואח שלו הגדול נמצא, הוא צריך לקום לו או לא? אז אחי הגדול אומר, מה אתה מדבר שטויות? איזה שאלה אתה שואל ליד מה הרב? למה אתה שואל שטויות כאלה? אם הוא רוצה לדעת אם לקום לה. אז אתה צריך מה כל הזמן לתת לכולם להרגיש שאתה ממליך אותם עליך. נותן להם את הכבוד שלהם. אתה יכול להיות רב ולכבד. מלך יכול להגיד לעבד שלו, תביא את הנעל לבית! יכול? יכול להגיד, אפשר את הנעל לבית עכשיו? אפשר? כן, הוא ממשיך להיות מלך. רק הוא נותן למה לעבד הרגשה טובה. מה זה הבדל שמיים בארץ? זה נקרא רודן, וזה נקרא מלך, וכולם יאהבו אותו. מה זה רודן מלך? רודן זה מלך בכוח. ויש אדם שהוא מלך עם חן. מה זה יכול להיות מלך מולך עליי עם חן? מלך כזה גדול ונותן לי הרגשה שומעים. מכבד אותי שאני אדם גדול. חשוב מאוד, חשוב בבית גם, למלוך ולתת לאישה להרגיש שאת גדולה. למלוך, לא חנון. אתה אבא, אתה בעל הבית, אבל אתה נותן הרגשה לכולם שהם גדולים. אפילו גדולים ממך, אבל הם מרגישים שאתה פה בעל הבית. אתה עושה את זה בצורה כמו מלך. אפשר את הנעל לבית בבקשה? הוא יודע שאם הוא יגיד לא, הוא על העץ, תלוי. אבל אתה נותן לו הרגשה, מה? נותן לו הרגשה שאתה מכובד, מאוד מכבד אותך, כן, אתה אדם יקר, אפשר בבקשה את הנעל לבית וכו'. כן? איך אומר מורנו הרב חיים שלכם? רבותיי, מה זה הבית כנסת? כולנו פה מה שותפים, הבית כנסת של כולם. מה אני פה? אני כמוכם, כולנו אותו דבר. ואתה יודע שאם תעשה בלגן, אתה תעוף. כן? אתה מתחצף למלך, אתה לעץ. הוא אומר שזה בית של אלוהים, זה מי האלוהים? בית של כולם. אבל בבית זה אתה צריך לדעת שהוא בעל הבית פה, כן? הוא הרב, הוא בנה, הוא עשה. אותו דבר גם בעל בבית. כן? אבל אתה נותן תמיד הרגשה של כבוד, מרוממות, ונותן... תן לכולם הרגשה שהם גדולים, אף פעם אתה לא הגדול, לא מושך, שתחיו השם יזכה אתכם, מי פה חיתן ילדים? אז שתהיו הבנים, הבנים נשואים, יש שתחיו הבנים נשואים וכו'. אז כל אחד כבר נהיה אבא בביתו, כן? אז הוא מרגיש, למשל ערב שבת ישבתי איתם, כמה אחרים. היו שלושה מהבנים, החתן שומר להתחתן ועוד שתי נשואים. אז הם יושבים, כל אחד עם אשתו והילדים מרגיש כזה שהוא גם אבא. אז אתה נותן להם את הבמה שלהם וכולי, אז לפעמים הילד זולג קצת, כן? הוא עכשיו מרגיש אבא, אז הוא זולג גם לידך, הוא מתנהג ככה. אז אמרנו שההבדל בין פעלתן לשתלתן, הקו למעלה שהוא מגיע, הפעלתן עולה, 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 לפעמים הוא זולג לשתלתן. מנהל הבנק, יש לו סגן, הסגן הוא פעלתן גדול. מרוב שהוא פעלתן, הוא כבר אומר למנהל, תמלא את הטפסים האלה. מה תמלא את הטפסים? אני המנהל פה. המנהל מרגיש שזה זליגה, והשתלטנות זה רק זליגה. ומרוב שהוא פעלתן, הוא זולג לאן? הוא מחכה לראות האם זה זליגה, או שזה כבר השתלטות. כולל שבמחילה שאמרתי לכם, כן, אני רק רציתי לזרז את העניינים, הוא הרגיש שזה זליגה. אישה לפעמים אומרת, נו, תיקח את זה, תביא את ההוא, למה אתה לא עושה? אתה מרגיש שמראש שהיא פעלתנית, היא הפועלת, היא כבר משתלת. לפעמים מה זולגת לשליטה. אבל אם זה נעשה כבר, אני, אז פה כבר מנהל הבנק, אלו, מה קורה? בוא תחליף אותי וזהו. כן? מה קורה? תעלה לי לצבא, תכנס לי הרבידים, נכון? אז צריך, אבל תמיד תדע, הפעלתן הוא תמיד גם זולג קצת. ולתת לו, קרה כלום. אבל... לדעת גם איפה להחזיק, אבל לתת הרגשה טובה. הרגשה של העומד מולך הוא בן אדם, יש לו רצונות, יש לו נפילות, יש לו עליות.